אנחנו נמצאים במצדה ונכנסים אל חדר סוגר המגילות. בואו נראה מה מיוחד בחדר הזה. ניתן לה לצאת. ואופס, ליאור ישנה פה! ישנה, לא שם. ישנה פה, ישנה פה. בואו נראה איך, רגע, רגע משם, תכנסי לשם. את רואה שגם זה חלק מחומת הסוגרים. עכשיו, למה המקום הזה והחדר שלידו מאוד חשובים? בין היתר, כן, כן, כן. קודם כל, את יכולה לראות את הסוללה. וגם בחדר השני, את יכולה לראות את הסוללה. איך זה תצפית למעלה? מה זה תצפית למעלה? כיסאות? לא, זה לא כיסאות, זה אורות. זה אור, חשמל. שם יש תיאטרון. סנדן לייט. אבל בואו רק נדבר על החדר הזה. מכיוון שהחדרים האלו נמצאים קרוב לסוללה, היהודים ניסו לעצור את הרומאים מלבנות אותה. לכן גם כיוונו עליהם הרבה. ושני החדרים שנהרסו, ממש נהרסו על ידי הרומאים, זה כאן. מצאנו כל מיני אבנים בצורה של, בגודל של תפוז, שירו עליהם כאן. מצאנו גם המון חצים של רומאים, וגם חצים של יהודים שנהרסו כאן. אבל מכיוון שהמקום הזה נהרס, הגג נפל, מה שקרה הוא עצר את כל מה שהיה בפנים. תחשבי על דירה, בדירה יש לך כל מיני דברים, והגג נופל, אבל נוצרים חורים. והחורים האלו משמרים היסטוריה. עכשיו, הרומאים לא, כשהם הגיעו לכאן אחר כך, הם לא ניסו לראות מה יש מתחת. מה שהם גילו כאן, זה קודם כל קטעי מגילות. עכשיו, לא מדובר רק על מגילה של, על תורה, תנ"ך, אלא גם על מגילה של, מגילות של אנשי ה... אולי איסיים או הביחד שנמצאים בקומרן. אז מראה שהמקום הזה היה לא רק על ידי, זאת אומרת, על ידי כל מיני סוגי יהדות שנמצאים כאן. אלו שרצו לברוח מהרומים והיה להם סיבה לברוח מהרומים. גילו כאן כל מיני דברי זכוכית, אבל אחד הדברים היותר מיוחדים שגילו פה, שאליי מדבר, זה תלוש מזכורת של חייל רומאי. החיילים הרומאים אחר כך היו פה. התגלו בעולם שני תלושי מזכורת של רומאים, חיילים רומאים. אחד במצרים ואחד כאן. מה שהופך את זה לממש ממש ממש חשוב, ואנחנו יודעים שהוא קנה מהשקם הרומאי קליגולה, שזה מגפיים, שצריכה גם לקבל, ואיזה כיסוי לנגד הקור. וזה ירד לו מהמזכורת. אז זה מרתק שזה התגלה בחדר הזה. אז הנה חדר המגילות. ואני רוצה רק שנצלם אותך כי זה מאוד יפה, אז ביי ביי סרט, דצמבר 2017.